ברוכים הבאים לתורת הנפש. אנחנו עכשיו בהתחלת חודש תמוז. ובאמת שכל חודשי הקיץ אנחנו קוראים ולומדים את פרקי אבות. בפרקי אבות יש שישה פרקים, ויש כוונה אחת ששת הפרקים של פרקי אבות הם בעצמם כנגד ששת החודשים של הקיץ. והיות שתמוז הוא החודש הרביעי של הקיץ, זאת אומרת שחודש תמוז הוא מכוון, הוא קשור במיוחד לפרק רביעי של פרקי אבות. והפרק הזה הוא פותח עם משנה שיש בזה ארבע הוראות. ההוראה הראשונה שבעצם זה שאלה ותשובה, כל הוראה זה בסגנון של שאלה ותשובה. הדבר הראשון זה איזו חכם, והתשובה, הלומד מכל אדם. אחר כך איזו גיבור, מי זה גיבור, והתשובה הכובשת את יצרו. אחר כך איזו עשיר, התשובה השמח בחלקו. ובסוף איזו מכובד, מי זה אדם מכובד, והתשובה המכבדת הרביעות. כדרך חז"ל, על כל הברקה, על כל עניין, מביאים פסוק, אסמכת לעניין. אבל לנו רק צריך להתבונן בארבע התשובות האלה, שהחכם האמיתי זה מי שלומד מכולם. והגיבור האמיתי זה מי שהוא גיבור כלפי עצמו, שהוא כובש את היצר שלו. כלומר, שהוא משעבד את היצרים למה שהשכל מנחה. ואחר כך השמח זה שהאדם הוא מקבל את כל מה שהשם נותן לו בחיים. הוא שמח בחלק שלו, הוא לא חומד מה שלא שייך לו, מה שלא שלו. ובסוף כל אחד רוצה שיכבדו אותו, שיהיה מכובד בחברה, בציבור. אז העצה הפשוטה, שאתה רוצה שיכבדו אותך, תכבד את הבריות, את כולם. מי שמכבד את כולם, אז גם מכבדים אותו. כמיים הפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם. בכל מאמר חז"ל אפשר לגרוש אותו בהרבה הרבה לבדים שונים. יש 70 פנים לתורה בכלל, ויש אין סוף לחוכמה ולאור הפנימי של תורתנו הקדושה. היות שהבית ספר שלנו, תורת הנפש, הוא בית ספר שרוצים ללמוד על הנפש, כדי שאפשר לעזור למישהו אחר, לתת עצה טובה. כתוב שכל התורה כולה זה הכל עצות, יש בתורה תרי"ג מצוות, שבלשון הזוהר התרי"ג מצוות הן תרי"ג עיתין דאורייתא. עיתין זה עצה. אז הכל לדעת איך לתת עצה טובה למישהו אחר, גם עצה טובה לעצמי, שיש לי בעיות ואני עומד בפרשת דרכים, לא יודע איך להחליט, איך לקבל החלטה. בשביל זה יש תורה, תורה ומצוות. אז גם כאן אפשר לדרוש את כל הסדר הזה שאמרנו, את כל ארבע הדרגות של המשנה הזאת, כמדבר אל יועץ, קודם כל כלפי עצמו, ואחר כך יועץ שהוא צריך לעזור למישהו אחר שבא להתייעץ איתו, שפורס לפניו את הבעיות שלו. דבר ראשון זה פשוט שהיועץ צריך להיות חכם. ומי זה חכם? מישהו לומד מכל אדם. דבר ידוע שיועץ טוב, שמישהו בא שוב לפרוס את הכאב, את המצוקות הנפשיות שלו, אז הוא צריך להקשיב, הוא צריך חוש הקשבה מאוד מאוד עמוק. כלומר שהוא צריך, בשביל להקשיב צריך לבטל את עצמו, כדי שיוכל לשמוע מה שהשני אומר. עכשיו לא רק זה, כאן כתוב אפילו עוד יותר מזה, לא רק שצריך להיות חוש הקשבה עמוקה, צריך ללמוד גם מהדברים הלא טובים שאתה שומע מהזולת, הזולת שהוא בא להתייעץ איתך, אז כלומר שאתה אמור להיות כאן המשפיע, הוא המקבל. אבל המשפיע האמיתי, קודם כל, הוא צריך לקבל ממש, לא רק להקשיב, ממש ללמוד משהו, איזה מסר בחיים, או מסר אישי עבור עצמו, או מסר כללי
של של חוכמה, הוא צריך ללמוד מהזולת, עם האדם הזה שבא לשאול אותי, הוא לא יכול להיות במידה מסוימת גם רב שלי, לא רק מטופל שלי. בכלל אחד מהיסודות שלנו, שאנחנו לא אוהבים כל כך את הביטוי מטפל מטופל, בגלל שהביטוי מטופל זה קצת משפיל את הזולת שיושב כאן. אדרבה, אני צריך, באמת, התפקיד שלי עכשיו יהיה לעזור לו, לתת לו עצה טובה. אבל צריך להיות כל כך בשפלות עצמית ובענווה, שלא רק שאני מקשיב לו טוב טוב מה שיש לו לומר, אני קודם כל יודע שעליי ללמוד ממנו. זו החוכמה האמיתית. איזו חכם הלומד מכל אדם. וכאן ההקשר שלנו, הפעילות שלנו עכשיו, שאני לומד מזה שבא להתייעץ איתי. אחר כך, הדבר השני, זה גם כן נוגע אליי, כלומר, מי שאמור להיות היועץ כאן. וזה איזו גיבור הכובש את יצרו. מה זה כובש את יצרו? כמה שאדם חושב שהוא אולי ביטל את עצמו והפנה מקום פנימי כדי לשמוע ולקלוט את המצוקה של הזולת שיושב כאן, אבל בא לו לומר משהו. בא לו ספונטני, לפעמים ספונטניות זה יכול להיות דבר טוב, לא שתמיד ספונטניות זה לא טוב. אבל הרבה מאוד פעמים שבא לי לומר לך משהו, אחרי ששמעתי אותך, ובא לי ככה לומר לך, זה מצד יצר הישות שלי. לכן יש הרבה, שוב, הרבה פנים מה זאת אומרת שאדם כובש את היצר, שזה גבורה, גבורה זה איפוק. אבל כאן נפרש את זה לענייננו של יועץ ומתייעץ, שאני כובש תגובות ספונטניות שלי, שבעצם זה רק, זה בא ממני, זה לא בא ממך, איך שאתה משתקף באמת בתוכי. אז אם כן, זה בעצם זה המשך של ההוראה הקודמת. קודם אני צריך כל כך להקשיב טוב לך, שאני גם לומד ממך איזה מוסר השכל בחיים. ולאחר מכן, אני גם כן צריך להתאפק, לא לענות סתם מן השרוול, כמו שאומרים. שזה זה בעצם זה הישות שלי. אני צריך לדעת, או בלשון הבעל שם טוב, אני צריך לחשות ולשתוק עד שאני קוראת את הישות שלי, על מנת שאני אוכל לומר דברים באמת שייכים לך, דברים מאירים, דברים מסמכים אותך באמת, כלומר שעוזרים לך לפתור את הבעיה שלך. אז אם כן, שתי ההוראות הראשונות זה הוראות כלפי מי שאמור להיות המשפיע. אחר כך, שתי ההוראות הבאות הן הוראות מה אני באמת אמור לתת לך ולשדר לך. ההוראה השלישית, לאחר שתי ההוראות כלפי היועץ, איזו עשיר השמח בחלקו. כאן, ההוראה הזאת וגם ההוראה האחרונה, זה מה שבעצם אני צריך לשדר. וזה כללים, כמובן, שכל מפגש זה פרט, שצריך להתייחס לפרט, אבל בכללות צריך לשדר שמחה. ‫אז יש הפסוק הכי חשוב של ייעוץ, ‫אולי בכל התנ״ך, ‫הוא הפסוק דאגה בלב איש, ‫ישכנה, שדורשים את זה, ‫ישיחנה, ודבר טוב ישמחנה. ‫כלומר, שמי שבא להתייעץ איתי, ‫הוא אומר לי את כל הדאגת בלב איש שלו, ‫את כל הדאגה שלו פורס. ‫ואני אמור להשיב לו דבר טוב ‫שזה ישמח אותו. ‫שיגרום לו שמחה. ‫אז כאן זה כתוב, ‫איזו עשיר השמח בחלקו. ‫עשיר זה עשיר בדעת. ‫זאת אומרת, יש מאמר חז"ל ‫שאין עני אלא בדעת, ‫אין עשיר אלא בדעת. ‫צריך להיות דעת, כלומר, מודעות, ‫שזה משמח את הנפש של הבן אדם. ‫עכשיו, איך אני משמח אותו? ‫אז קודם השתמשנו בביטוי
שחושבים שבאמת התפקיד של היועץ הוא לפתור בעיות. כמו שבאים לכל יועץ בעסקים, יש בעיה בעסק, אז רוצים שפתרון, מה הפתרון? אבל בנפש זה לא כל כך פשוט שכל הבעיות שיש לבן אדם אפשר לפתור אותן, כאילו לסלק אותן, לגמור איתן. בנפש יש לפעמים שאפשר לפתור בעיה מן היסוד, מה שנקרא טיפול שורש, אבל ברוב הפעמים זה לא בדיוק לפתור, זה נקרא ללמוד איך להתמודד עם המצב, איך לשפר את המצב, ואיך גם תוך כדי המצב הנתון לא להיות עצוב מזה, להיות שמח. עכשיו זה נקרא שמח בחלקו. איזו עשיר, כלומר שיש לו דעת עשירה. צריך להסביר לך שגם איך שאתה עכשיו, ברגע הזה, עם כל הבעיות, כל הצרות שלך, אפשר להיות שמח, יש לך חדק, הדבר הזה זה הגיע לך מלמעלה, מן השם יתברך. וצריך ללמוד כל בן אדם איך להתמודד עם הקיים, והעיקר איך לשמוח. ואם אתה שמח ואתה מתמודד, אז בסוף זה גם הבעיה תיפטר, והכל יהיה טוב. אבל קודם כל, מהרגע הזה והלאה תהיה שמח, אל תבוא עם פנים עצובות, עם פנים נפולות, כמו שהשם אומר לקין, למה נפלו פניך, למה אתה עצוב, למה אתה מדוכא, צריך לקבל את המצב, לשמוח עם המצב, זה נקרא שמח בחלקו. עכשיו, האחרון האחרון, כהורה האחרונה זה איזו מכובד, מי זה אדם מכובד, המכבד את הבריאות. אפשר לחשוב שאם אנחנו מדברים כל כך הרבה על שפלות וביטול, אז מה זאת אומרת מכובד? למה צריך להיות מכובד? אבל מכובד בחזל זה שיש יחס תקין בין אנשים. באמת שכל אחד מכבד את עצמו. כתוב שהתלמידים של רבי עקיבא מתו בגלל שלא כיבדו אחד את השני. צריך לדעת איך לכבד באמת, בפנימיות, להתייחס יפה, באמת באהבה. ובכבוד לזולת. בכבוד זה האהבה. בן אדם בא ושואל אותי, מה אני אעשה? יש לנו בבית, שלום בית מאוד על הפנים, שאשתי לא מכבדת אותי בשום דבר. אז מה אני צריך לומר לו? ככלל, אני צריך לומר לו שלא רק שעליך לכבד את אשתך, אם תכבד את אשתך, ודאי, היא גם תכבד אותך. עוד יותר מזה, אם אתה סובל מתחושת אי-כבוד, מה זה אי-כבוד? זה צורה של פגיעה, כאילו שפוגעים בי, לא מתייחסים יפה, לא מכבדים אותי. אז צריך להתחזק, זה גם כן הוראה כללית לכל בן אדם, כמה שיותר לשים לב, לא רק לאשתך, שאתה עכשיו טוען כלפיה, צריך לשים לב לגבי כולם, מכבד את הבריאות. מה זה בריאות? כתוב שכל פעם שכתוב המילה בריאות בחזל, הכוונה אנשים פשוטים לגמרי, אפילו אנשים נחותים. אם אתה תכבד את כל הבריאות, את כל מי ומי, תראה שגם אתה תהיה מכובד, גם אשתך, גם הילדים, גם כולם. ושוב, מכובד זה לא להרגיש גדול וגבוה. מכובד זה פשוט אהבה גלויה, שמרגישים, זה טוב שכל אחד צריך להרגיש שאוהבים אותי. אוהבים אותי באמת, זה מכבדים אותי. אני צריך לאהוב גם אותך, וגם בעצם, קודם כל, לאהוב את כולם. מה הכלל הגדול בתורה? ואהבת לרעך כמוך. אותו רבי עקיבא, שהתלמידים שלו מתו בגלל שלא כיבדו אחד את השני. אז הוא אומר שהדבר הכי גדול בתורה זה לאהוב את כולם, שזה המכבד את הבריאות. אם כן, לסיכום, אמרנו שבמשנה הזאת של פרק ד', שהוא כנגד חודש תמוז, יש שתי הוראות כלפי היועץ, ושתי הוראות גם כן ליועץ, אבל מה עיקר השדר שהוא צריך להעביר לבא להתייעץ איתו, מתוך זה שהוא מקיים את ההוראות כלפיו. אז קודם אתה היועץ, תהיה חכם.
ותלמד, לא רק תקשיב, גם תלמד מכולם, כל מי שבא אליך. ושנית כל, שאתה יועץ, צריך, כשאתה הולך עכשיו להשיב דבר, אז שהתשובה שלך תבוא מתוך, זה נקרא סוד החשמל. קודם חש, ורק אחר כך מל. והחש זה כובש את יצרו. עד שהדברים יצאו ברורים ושמחים. עכשיו זה כבר מעבר טבעי להוראה השלישית. אם אתה כובש את היצר, אז תוכל להשיב דבר טוב, ישמחנה. ואז בא כאילו ראשית המסר לזולת, איזו השיר השמח בחלקו. לשדר שמחה גם במצב הנתון, שנקרא בחלקו. ואחרון אחרון חביב, להרבות אהבה וכבוד בישראל ובכל העולם כולו. ואם אתה מרגיש פגוע, אז עליך רק לשפוך כמה שיותר אהבה וכבוד לכל הבריאות שיש בעולם.